שלום לכולם. הנושא שבו נעסוק הפעם, משמעות התקופה. מנהג הסוחרים, לבדוק מדי פעם בפעם את השוק, לראות מה הסחורה שהולכת, להיפטר מסחורה ישנה, לעלות על סחורה חדשה, כך דרכם של סוחרים. הערב נהיה סוחרים טובים, לא בבגדים ולא בבניינים, אלא בנושא הזמן. באיזה תקופה שם אותנו הקדוש ברוך הוא בעולמו? כי כל תקופה וייעודה, כל תקופה ותפקידה, וכל תקופה היא חוליה בשרשרת של ששת האלפים שנה. לשם כך נביא את דברי מסכת סנהדרין, דף צד זין עמוד א', תנא דבידיהו. ששת אלפים שנה הווה עלמא. גיל העולם שבו אנו חיים הוא ששת אלפים. אין הכוונה חס ושלום שאחרי ששת אלפים העולם ייעלם, אלא יבואו שינויים טובים מאוד, שינויים בתוך האדם, היצר יעזוב את האדם, ואדם בלי יצר הוא ייצור קדוש מאוד ונעלה, העולם יעבור לדברים גבוהים מאוד לקראת האלף השביעי. הפעם לא נעסוק בכל הדברים העתידיים, כי זה נושא בפני עצמו, אלא נעסוק במפת הזמן של ששת אלפים. איך המפה הזו בנויה? יש דרך של הזוהר בבניין המפה הזאת, ויש דרך של הרמב"ן במבנה המפה שקוראים לה ששת אלפים. הואיל והעולם הוא בין ששת אלפים שנה, דומה לשבוע בין שישה ימים. כאן שש וכאן שש. בשבוע בין שישה ימים, אנחנו מוסיפים מחול על הקודש. לא מדליקים לרות בשקיעת החמה של יום שישי, אלא מדליקים לרות 20 דקות לפני שקיעת החמה של יום שישי. יש מצווה להוסיף מיום על הקודש, מחול על הקודש. כלומר, תחבר קטע מימי החול לשבת, בין בכניסתו ובין ביציאתו. בא הזוהר הקדוש ושואל בסוף פרשת פנחס, רב שמעון בר יוחאי, מה קורה בששת אלפים שנה? כמה זמן? נוסיף מהאלף השישי לכבוד השבת, לכבוד האלף השביעי. כדרכו של הזוהר ברוח קודשו, מביא רב שמעון בר יוחאי פסוקים רבים, והיה לעת ערב יהיה אור גדול, ועוד פסוקים שכתובה מילה ערב בתוכם, ומסכם הזוהר שהתוספת באלף השישי לכבוד האלף השביעי יהיה לפי אותיות ערב. אותיות ערב, רש זה 200, עין 70, בית 2. קובע הזוהר, 272 שנה, זוהי התוספת באלף, בסוף האלף השישי לכבוד האלף השביעי. אנחנו הרגע נמצאים בשנת ה, כלומר 5000, תשע"ג, זאת אומרת 773 מהאלף השישי. כמה חסר לנו לגמור? חסר לנו 227. 227 פלוס 773, זאת בדיוק יחידה של אלף, שהיא נקראת האלף השישי. התוספת קובע הזוהר היא בת 272 שנה. אם כן, אנחנו כבר נמצאים בערב שבת 45 שנה. אם נבדוק בתאריכים, הערב שבת התחיל בראש השנה תשכ"ח. תשכ"ח זה 728. פלוס 272, שזה התוספת של ערב שבת לכבוד השבת, מגיעים שוב ליחידה של אלף שנים. אם כן, ברוך השם, ידיעה חשובה מאוד, העם היהודי נמצא כבר 45 שנה בתוך האלף השישי הנקראת ערב שבת. נו, בערב שבת אנחנו עושים דברים. אז נבדוק מה אנחנו עושים, וגם נבדוק מה ההשגחה העליונה עשתה באותו תאריך. אנחנו בדרך כלל נוהגים להדליק נרות לכבוד שבת. כך אנחנו נוהגים. בנוסף לכך, נכנסים לאמבטיה, מתקלחים, מורידים את האבק,
וכן הלאה והלאה, לכבודה של השבת. נראה שגם ההשגחה העליונה פעלה בשני הדברים האלו. שלושה חודשים לפני ראש השנה תשכ"ה הייתה מלחמת ששת הימים. במלחמה הזאת נדלקו נרות האמונה. לא יאומן כי יסופר על ההסגר הנוראי שהיה מסביבנו, ירדן, סוריה ומצרים, ארץ קטנה. היה פחד פחדים, עד כדי כך שהחברה הקדישה של הצבא ביקשה מהחברה הקדישה של תל אביב שתקדש את כל הגנים לצורך חלילה 50,000 הרוגים מהפצצה, מחשש, הפצצה מצרית על תל אביב. הלכו וקידשו את כל הגנים בתל אביב. כך הייתה נראית התמונה ערב הניצחון האדיר שהיה אז לעם ישראל. כל העם היהודי התאחד. כל הילדים בעולם שהיה להם כסף לבר מצווה שלחו לעם ישראל. לא יאומן על האחדות שהייתה אז, ועל הבכי והתפילה ועל הלבבות שנשפחו בבתי כנסיות בדמעות, איך לצאת חס ושלום מחורבן נוראי שעלול חס ושלום להיות. והנה בא ישועת השם כהרף עין. לא יאומן כי יסופר, תוך שישה ימים התרחבה הארץ לכל רוחותיה. בדרום הגענו עד תעלת סואץ, בגבול המזרחי התרחבה הארץ, בגבול הצפוני הגענו לרמת הגולן, והכותל חזר לעם ישראל אחרי קרוב ל-2,000 שנות גלות. לא היה יהודי שליבו לא נפתח וראה את האמונה בחוש. עד כדי כך יצחק רבין שהיה אז הרמטכ"ל הגיע לכותל ואמר את המילים הבאות: זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. נדלקו נרות האמונה בעולם. הנה, אנחנו נוהגים להדליק נרות בערב שבת, בערב שבת של האלף השישי נדלקו נרות האמונה. והלבבות התחממו. לא יאומן, פשוט לא יאומן מה היה אז באותם ימים. בנוסף לכך, אנחנו נכנסים לאמבטיה להתקלח, להוריד את האבק ואת הלכלוך. אותו דבר קרה בדרך ההשגחה העליונה. הרבה יהודים הורידו את העבירות, התחילו להתחבר לתורה, ומאז תנועת התשובה, שפירושה יהודי חוזר למקורות ונזכר בסבים ששמרו תורה, הולכת וגדלה מאותו רגע שקוראים לו מלחמת ששת הימים. דבר מעניין, לכל המלחמות יש שם. מלחמת השחרור, שם. מלחמת השחרור, מלחמת סיני, שם. מלחמת יום כיפור, שם. מלחמת לבנון, שם. מלחמת ההתשה, שם. לכאורה, היה ניתן גם כאן לקבוע שם. מלחמת ניצחון, מלחמת בזק, מלחמת פלא. לא נתנו שם, דבר מעניין מאוד. נתנו ימים, מלחמת ששת הימים. נתנו את המספר 6 למלחמה הזאת. הם לא ידעו מה הם בדיוק עשו כאן. כי במלחמה הזאת, שהייתה בקיץ של תשכ"ז, 1967, עוד חודשיים יתחיל ראש השנה תשכ"ח, ומאז יתחיל תוספת השבת. אז כאילו הולכים לגמור את האלף, כי עכשיו מתחילים קטע שקוראים לו תוספת השבת. אז בלי שידעו מה שהם עושים, קלעו בול במספר 6 שהם קבעו למלחמה הזאת. עד כאן רבותיי, ראינו את מפת הזוהר במבנה של 6,000 שנה. אנחנו בתקופת ערב שבת. כעת נעבור למפה של הרמב"ן. הרמב"ן בונה את ה-6,000 בסוג של מפה חדשה לגמרי. הדברים של הרמב"ן בנויים על מילה אחת בקידוש שאנחנו אומרים בליל שבת: ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, עשה זה עבר, כי אנחנו מדברים ביום שישי, המלאכה נעשתה בשישה ימים. וישבות אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, עוד פעם עשה, מצוין. כשמגיעים לשלב השלישי של הקידוש, כתוב שם: ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו
אשר ברא אלוקים לעשות. עברנו לעתיד. והרמב"ן מתפלא מאוד. כל הזמן דיברת בלשון עבר. עשה, עשה. מה קרה? בפסוק של ויברך, שעברנו לעתיד. איזה עתיד? על מה מדברים כאן? שאלה הזאת היא שאלה גדולה מאוד. יש שלושה דרכים עמוקים מאוד לגלות הסודות של השינוי של המילה הזאת. הפעם נעסוק בדבריו של הרמב"ן. אומר הרמב"ן, ודע לך, כי נכלל במילה לעשות, כי ששת ימי בראשית הם כל ימות עולם. כי קיומו יהיה 6,000 שנה. לפיכך אמרו, יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנה. הנה התגלה לנו פשר בפסוק. מה פוש יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנה? היום הוא יום רגיל, הוא 24 שעות. אבל יומו של הקדוש ברוך הוא בששת ימי הבריאה, הוא 1,000 שנה עתידית בהיסטוריה. כל יום, מה שהיה באותו יום, יהיה ב1,000. יום ראשון היה כך, יהיה ב1,000 הראשון. יום שני היה כך, יהיה ב1,000 השני. דברים גדולים ועמוקים מאוד, שזכינו לשמוע אותם מהרמב"ן. ומתחיל הרמב"ן לעשות את הסדר. מה היה ביום ראשון? ביום ראשון נברא האור. אומר הרמב"ן, בהיסטוריה העתידית, זה אדם הראשון, 1,000 שנה. נתן מתנה 70 שנה לדוד המלך, אבל כללית הוא נקרא 1,000 שנה. הוא היה אורו של עולם. אור ואור. אור בימי הבריאה, אורו של עולם אדם הראשון. כיצד אדם הראשון היה אורו של עולם? קודם כל, כל העולם ידע שאין לו הורים. אז הוא הגיע לכאן. כולם הבינו שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. אז הוא היה עידוד לאור האמונה בעולם. וקדושתו האירה לעולם כולו גם לאחר החטא. עברו 1,000 שנה. מה היה ביום שני בששת ימי בראשית? הקדוש ברוך הוא הבדיל בין מים עליונים למים תחתונים. מה פירוש המים? שם מים. אלו מים עליונים, למטה מים תחתונים. ההבדלה. נו, מה היה ב1,000 השני? המבול. בשנת 600 לחיי נועה, בתאריך 1,600 שנה לבריאה, היה המבול בעולם שהבדיל בין הצדיקים לבין הרשעים. הרשעים עזבו את העולם, נשארה משפחה קטנה של צדיקים, נוח ומשפחתו, נוצר ההבדל. ומהגרעין הזה שגדל בטבע, התפתח העולם החדש שלפנינו. עברו כבר 2,000 שנה בבריאה. מה היה ביום השלישי בבריאה? הצמיחה בכדור הארץ, צמיחה, הגידולים וכן הלאה, גילה הרמב"ן שבאלף השלישי, שבו נוצר עם ישראל, צמיחת העם היהודי להיטיב לעולם בכיוון החיים, היה באלף השלישי. בוא נזכור, אברהם נולד ב-1948. לבריאה, זאת אומרת, בסוף האלף השני. אברהם, יצחק, יעקב, יורדים למצרים, מקבלים את התורה בשנת 2448 לבריאה. 40 שנה במדבר, עם אותות ומופתים שמלווים אותם לכל 40 שנה. כניסה לארץ, חומת יריחו, וכן הלאה, כיבוש הארץ, ועוד ועוד ועוד, נגמר האלף השלישי. לסיכום, הוא האלף של הצמיחה של העם היהודי בעולם. עברו 3,000 שנה. מה היה ביום הרביעי? ביום הרביעי, המאורות. המאור הגדול זה השמש, המאור הקטן זה הירח. מה היה באלף הרביעי? 2 בתי מקדש. בית, סך הכל ביחד, 830 שנה. 1,410, 1,420. מה היה בבית המקדש? גילוי האור לעולם. היו שם 10 ניסים קבועים שחיזקו את כל העולם באמונה. לא היה אדם שהייתה לא אפשרות לעבור לכפירה כשבית המקדש היה קיים. הרוח לא קיבתה את עצי המערכה, נס מאחד 10 ניסים, למרות שהרוח הזאת הפילה עמודי חשמל ועצים, לא הזיזה את העשן מעל המזבח, גשמים לא חיבו את האש על המזבח, למרות שגשמים עזים ירדו ושטפו את כל הבא בדרכם, לא קיבו
לא אמר אדם, צפוף לי בירושלים. עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. אותות גלויים של שינויי טבע, מדהימים שהיו קבועים בתוך בית המקדש. הבית הראשון דומה לשמש, כבו היו חמישה דברים יותר מהבית השני. הבית השני, שהיה בו חמישה דברים פחות, מקביל לירח. עברו 4,000 מהבריאה. עברו 4 ימים מימי בראשית, עברו 4,000 מימי הבריאה. יום חמישי הייתה השרצה בכל מערכת החי, הריבוי בעולם היה ביום החמישי. במקביל, באלף החמישי התרבו מאוד אומות העולם, וכל הריבוי הגדול באומות היה באלף החמישי. נמצא שמה שהיה ביום חמישי היה באלף החמישי, וזה בעצם האלף של אומות העולם. התפשטו, גדלו, התרחבו במקביל לאותו ריבוי שהיה ביום חמישי. אם כן, עברו 5,000 שנה מהעולם. הועיל, וכל יום הוא 1,000 שנה, זאת אומרת 24 שעות, זה 1,000 שנה אצלנו. דרך אגב, בימי בראשית, היום והלילה היו בדיוק 12 שעות לילה, 12 שעות יום, לא כעת הזמן להסביר את הדברים האלו, המלבים מעריך, כי היום כדור הארץ נוטה כלפי הקוטב המערבי 23.5 מעלות, זה דבר שנעשה במבול, לא כן בבריאה, כדור הארץ עמד ישר, ואז בקיצור, היום והלילה שווים, ואם כן, היום של 24 שעות זה 1,000, נחלק 1,000 ל-24 שעות, נקבל שכל שעה בימי בראשית היא אצלנו 41 שנה פסיק 6. על כל פנים, הלילה של ליל שישי זה 12 שעות. 12 שעות בחשבון זה 500 שנה. אם כן, עד יום שישי בבוקר עברו 5,500 שנה בעולם. ביום שישי, בשש בבוקר, מתחילים 12 שעות נוספות, שזה בעצם 500 שנה האחרונות של מפת 6,000. בבוקר של יום שישי, ספרת לנו הגמרא בסנהדרין, נוצר אדם הראשון. כיצד הוא נוצר? אומרת הגמרא, אמר רב חנינא, 12 שעות היה היום. בשעה הראשונה, משש בבוקר עד שבע, הוצבר עפרו של אדם הראשון. אספו את העפר. שנייה, משבע עד שמונה, נעשה גולם, קיבל צורה. משמונה עד תשע, שעה שלישית, נמתחו איבריו. משעה 10 עד 11, שעה רביעית, נזרקה בו נשמה. בחמישית עמד על רגליו. מ-10 ל-11, טעיתי בחישוב הקודם. בחמישית עמד על רגליו, נהיה לאדם. בשישית, מ-11 ל-12 ביום, קרא שמות לחיות. אלה ששת השעות של בריאת אדם הראשון בעולם. אם כן, קיבלנו תמונה, מה קרה בדיוק ביום שישי בבוקר. אם ככה, נוכל להגיע פה לידיעה מאוד מאוד מעניינת. 5 ימים, 5,000 שנה. ליל שישי, 12 שעות, 5,500 שנה. עברו. בשעה אחת, זה 41.6. כתוב שבשעה חמישית הוא עמד על רגליו. מה זה שעה חמישית? נכפיל 5 שעות. כפול 41.6, נקבל 208 שנים. נצרף 208 ל-5,500 שעברו, נקבל את הגיל, מספר של 5,708. בעברית זו שנת
תשח. תשח 708. הוא עמד על רגליו, העם היהודי עמד על רגליו. חזר לארץ ישראל בשנת תשח. הנה התאריך של חזרה לארץ נמצא בתוך החשבון של מפת הרמב"ן. פשוט משהו מדהים, מדהים מאוד. אם כן, יבוא השואל וישאל, אם כך פני הדברים, אז מה הוויכוח בעם ישראל בין אלה שאומרים כך במדינה ובין אלה שכן מתנגדים? מה? והמתנגדים דווקא אנשים ששומרים תורה, מה יש להם להתנגד? אם בתוך התורה נמצא התאריך הזה של חזרת העם היהודי לארץ ישראל. תשובה, חזרה לארץ, הנושא לא עומד לוויכוח. כל היהודים מסכימים, בין הרחוקים, בין הקרובים, בין הלא שומרי תורה או בין השומרי תורה, צריכים לחזור לארץ ישראל. ציונות, הבסיס שלה בתוך היהדות, שהקדוש אנחנו מתפללים ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אז הנושא לחזור לארץ מוסכם על כולם. אלא, צריך להכיר, יש שתי מפות איך חוזרים לארץ. ישעיהו אומר, מפה מאוד מעניינת, כי בשמחה תצאו, ובשלום תובלון, הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עם האוכף, פלא פלאים. פסוק נוסף, כי לא בחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם השם, ומאספכם אלוקי ישראל. פלא פלאים, איך מתאר ישעיהו הנביא את החזרה לארץ ישראל. כלומר, יש מסלול שלא זכינו לו, ומיד נראה. כך מתאר הנביא ישעיהו את החזרה לארץ. ואילו הנביא חזקאל מתאר את החזרה לארץ בכיוון אחר לגמרי. חזקאל פרק כף, פסוקים למד ב', למד ג' ולמד ד'. וכך הוא כותב, והעולה על רוחכם, היו לא תהיה, אשר אתם אומרים, נהיה כגויים כמשפחות הארצות לשרת את צבא אבן. הנביא חזקאל רושם מסלול שהעם היהודי רחוק בתורה, והם רוצים להיות כמו כולם, ועץ ואבן הכוונה, ביאר הגאון מבין לה בספר דברים, שעץ ואבן זה הדתות, נצרות ואיסלאם. נצרות ביטוי העץ, עץ האשוח, הצלב, איסלאם ביטויו אבן, אבן מכה בקעבה. ובהיסטוריה שלנו, של ההתבוללות של ה-200-300 השנים האחרונות, היהודים רצו להתחבר לעמים. אם כן, היו לא יהיה. המשך הפסוקים, אומר הנביא, ממשיך הנביא יחזקאל, חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחימה שפוכה, אמלוך עליכם. הנה האנטישמיות שהתפרצה במאה השנים האחרונות, השואה הנוראה שגדעה 6 מיליון יהודים, אחינו קדושים, שמתו על קידוש השם, כי כל הסיבה בגלל שהם יהודים, ויהודי שמת בגלל שהוא יהודי, נקרא מת על קידוש השם, ומקומו ליד רבי עקיבא, כן? בוודאי, אין ספק בדבר הזה. מה? מה האנטישמיות עשתה בדיוק? ברגע שאתה רוצה להתקרב לעמים, וכבר כמה דורות של נישואי תערובת בגרמניה, והתפשט הדבר לאירופה, האנטישמיות עוצרת. היא באה להרחיק אותך מהגוי. הגוי לא יקבל אותך. ולכן ההבנה לכל חוקי הגזע שהיו בגרמניה, להיבדל מהיהודים. זאת אומרת, אתה התבוללת בגרמנים, שתבוא האנטישמיות שתיצור מחיצה בינך לבין העמים. הנה השלב השני של ה-200 השנים האחרונות. ממשיך הנביא יחזקאל וכותב מיד את הפסוק הבא. והוצאתי אתכם מן העמים, וקיבצתי אתכם מן הארצות, אשר נפוץ אתם בם. איך? מדהים. ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחימה שפוכה. מהרגע שתגיעו לארץ, מלחמה כל יום, ומאז עד היום, 23,000 יהודים נפלו בקרבות עם ישמעאל. אם כן, עונים פה שני דרכים איך חוזרים לארץ. כלומר, אם אתה חוזר עם היהדות, ואתה ממשיך את תפקידך בארץ ישראל,
זו חזרה מסוג אחר לגמרי, כי בשמחת יצאו, ולא בחיפזון. וכל אומות העולם, בור העולם יכוון את הבריאה שכל אומות העולם ישמחו שתחזרו, כדי שתהיו דוגמה איך לתת חיים נכונים לעולם כולו, והייתה אור לגויים, אם היינו הולכים בדרך הזאת. אבל הועיל וחלילה עלינו בלי תורה, כמובן, העלייה בלי תורה הייתה מאונס. מה הכוונה מאונס? גלות רוסיה וגלות אירופה, אלה היו גלויות קשות מאוד ונוראות מאוד. ברוסיה עוקרים את הדת לעם היהודי, והיהודים עולים שם בלי דת, בלי אמונה, בלי כלום. ובאירופה, משה מנדלסון עם הרעיון שלו לפתור את בעיית האנטישמיות, הציע שכדאי להתקרב לעמים, כדאי להיות כל הסממנים החיצוניים. הווה יהודי בביתך ואדם בצאתך וכו' וכו'. וגם השואה הנוראה נפלה והוסיפה אש למדורה, ואז משתי גלויותו לעולים המקימים את הארץ, והם בלי תורה, בלי. אם כן, התגשם המסלול של יחזקאל. נמצא שהוויכוח ביהדות אינו בשאלה על ארץ ישראל. כולם גרים פה. גם הקיצוניים מאוד, נטורי קרתא, גרים כאן. כן? כל יהודי גר פה. הבעיה שלנו היום, אלה שרחוקים מתורה, הם המתחילים לעזוב את הארץ. מאות אלפים בלוס אנג'לס ישראלים, וכן הלאה והלאה. כי הרגע המדינה נראית רק כאמצעי לכלכלה מכובדת. כל הרעיונות הרוחניים נפלו. אז באמת הם בסכנה שיעזבו את המדינה. דווקא אלה ששומרים תורה, הם אנשים ששארו בארץ, ולא יעזבו אותה במהרה בשביל איזה נושא כלכלי בלוס אנג'לס. כן? אז אם כן, הוויכוח, רבותיי, לא על ארץ ישראל. זה לא עומד לדיון. הוויכוח על הדרך שבה חזרנו. אז יש אנשים שרואים בדרך הזאת שהתגשמה, כפי שיחזקאל הנביא כתב, ועל כולנו 23,000 יהודים במלחמות עם ישמעאל, רואים בדרך הזאת דרך קשה מאוד, והם לא מוכנים להזדהות עם מנהיגי הדרך הזאת. לא להתנגד לארץ, אז זה לא עוסקים. לכן, התאריך של תשעה נמצא בתורה. דהיינו, לעזור לארץ ישראל. הוויכוח לא קשור לנושא של ארץ ישראל. הוויכוח קשור. האם להזדהות עם אותה דרך שבנו המנהיגים שהקימו את המדינה, או להתרחק מאותה דרך. משפט נפלא שאמר אותו הרב מבריסק ברגע שהכריזו באום על המדינה. וכך הוא אמר, החזרה לארץ ישראל זו חיוך של ההשגחה העליונה. לא זכינו, וזה יתגלגל בכיוון שונה. כלומר, לא זכינו להזרה של ישעיהו, כי לא בחיפזון תצאו, כי בשמחה תצאו. ירצון בעזרת השם שנזכה להמשיך ולהתחבר לתורה, ומאליה תתחיל הארץ להאיר לכל יושביה, יעלמו המחלוקות, תבוא האחדות, ונזכה לגאולה השלמה, אמן.